תעשה לה. אפשר לטף אותה? תעשה לה לרקוד. זר. בואי, לרקוד. שים לה מוזיקה. עומר, שים לה מוזיקה. רגע. יפה שלי. תביא נשיקה, בואי. נשיקה. וואי. ממש לא ילד עושים כבר מוזיקה, עומר. אבא, היא רוקדת. מה אתה הולך לרוקדת, ירון? כאלה שלא תנשך אותך. כי היא מבועלת איתה. אבל שים מוזיקה יפה. דקה, אני שים על גבוה. שים גבוה, כן. הכי גבוה. מה זה? בוא נשים לה את זה. שים לה טרנס. יופי. אתה מצלם אותה וידאו? כן. יש לי את זה מהאוויר. אני אעשה ככה. תגיד לי, ירון, לאוטו של שני יש מצבר חדש? לא, הוא תופס את האייפון! לא, תגבור, היא תנשך אותך. היא לא מכירה. תפס את המגן.